בפני ראש הממשלה עומד איום של 3 כתבי אישום, 2 ועדות חקירה. אין לי ספק שהנושא הזה מטריד אותו מאוד. ראש הממשלה רוצה לבטל את המשפט ולהמשיך להיות ראש הממשלה. הוא טען את זה ביום של פתיחת המשפט, הוא אמר את זה בצורה הכי מפורשת, והדרך היחידה לבטל את זה זה הרעיונות של שר המשפטים.